ענף הזית בקיבוץ מגל התחיל ב-1999 ביוזמה ברוכה של עופר מלול בשיקום מטע מוזנח בשם הג'ונגל מזרחית לקיבוץ מגל בחלקה של 40 דונם. בשנת 2000 הוחלט להיכנס לנטיות קצת יותר רציניות. נתנו 150 דונם נטיות רגילות של 36 עצים לדונם. בשנת 2002 הוחלט להגדיל את נטיות הזיתים במגל וללכת לשיטה של נטייה צפופה. יתרונות המטע הצפוף המותאם לבוצרת זה עלות המסיק מבחינת המיכון. ספינת הדגל של ענף הזית זה השמן זית האורגני שלנו. הדרישה לגידול אורגני עולה מדי שנה, וכך גם בענף הזית. הגידול האורגני מדגיש את הקשר שלנו אל האדמה והחשיבות בשמירה על איכות הסביבה. מסיק מסמל את הקשר בין שמן הזית לבין האדמה והגידול. אנחנו רואים יתרון גדול בשליטה על כל תהליכי הייצור,